הנתבעת אחת היא מדינת ישראל. זאת הארץ הכי יפה בעולם. הנתבעים 2 עד 6 הם שוטרים ביחידה ללוחמה בטרור של משטרת ישראל. 1, 2, 3, תקנים! ועכשיו, כל דקה אני יכול להיות אבא. הרופא אמר לנילי שיכולה ללדת כל רגע. אסור לה להתאמץ, אז אני לא יכול לזיין אותה. אז זה מרגש. הגיע זמנם של העניים להתעשר ושל העשירים למות. אנחנו פה עניין עם מחבלים, לא ערבים, יהודים. בפנים יש לנו חטופים חשובים מאוד. עמודי הארץ. מיכאל רבינוביץ', בן 60, $3 מיליארד. אבא שלו דן. בנק שהיה שייך למדינה והוא עבר לבעלות קבוצה. הרגשה רעה. שוטרים, תקשיבו לי. לא מצליח לתפוס את נילי, היא צריכה ללדת כל רגע. אנחנו לא אוהבים שלכם. לימון!